אני מעריך את הסרטון, את התגובה שלכם. תנו בלייק וגם בסאב. מי שלא מכיר, זה the wind. לגרום גבע. אני מעריך סרטונים מאוד. אני מחכה שתתנו לי עוקבים, ואני מכין את כל הסרטונים הזה רק בשבילכם, שיהיה לכם נעים ולראות דברים טובים בקרב. וגם חיילים, תודה רבה שאתם שומרים אלינו. זה מאוד מגניב. ועושה לכם טוב ללב. יאללה. תתנו בסאב, אני מעריך את הסרטונים. אני עושה לייב מחר ב3. אני יכול לעשות איתכם קרב. אני אעשה... הנה החבילה. מה שיוצא לי טוב אתם נותנים בלייק. עכשיו תשלחו לי קרשון של הסרטון שלכם שאתם משחקים.